שלום, אנחנו עדיין עוסקים במשוואה לינארית מסדר ראשון, שזו צורתה, ולמדנו ותרגלנו איך לפתור אותה. אבל מה קורה כשהמשוואה היא לא לינארית, אבל היא באזור, ואנחנו נרצה להשתמש בכל זאת בפורמליזם של המשוואה הלינארית, כדוגמת מה שעשינו במשוואת ברנולי בסרטון הקודם. כדי לתת כמה דוגמאות לדברים האלה, נעשה מה שנקרא מקרים ותגובות, וניתן שתי דוגמאות שמראות איך אנחנו יכולים לקחת משוואה ולשחק איתה קצת כדי להשתמש בפורמליזם הלינארי. דוגמה מספר אחת, ניקח את המשוואה הבאה, y ln y dx פלוס x מינוס ln y כפול dy שווה לאפס. זוהי המשוואה שנתונה לנו, ואותה אנחנו אומרים לפתור. להזכירכם, לפתור זה למצוא קשר בין y ל-x. אם ננסה לראות האם המשוואה הזאת מתכנסת לצורה הלינארית, ובאופן נאיבי ננסה לכתוב y tag שווה dy ל-dx, נקבל, לאחר העברת אגפים, נקבל שזה שווה למינוס y ln y, חלקי x מינוס ln y. אנחנו רואים שיש פה שתי בעיות. בעיה ראשונה, שהמכנה שנמצא כאן איננו פריק. לא נוכל לעשות את ההבחנה בין x ל-ln y, כי זה במכנה. אז המכנה איננו פריק. אבל זה משקף בעיה יותר גדולה, שהמשוואה היא לא לינארית. משוואה לא לינארית ב-y. אז גם אם נכתוב את זה באופן הזה, זה לא יעזור לנו. ולכן, אנחנו פה מפעילים את הניסיון שלנו, הייתי קורא לזה מפגינים יצירתיות, ואנחנו עושים היפוך יוצרות. היפוך היוצרות. מה הכוונה? הרי בסופו של דבר, אנחנו מחפשים את הפונקציה y של x. מה זה y של x? y של x זה קשר בין y ל-x, אבל כמו שיש קשר בין y ל-x, יש את הקשר ההופכי בין x ל-y. ולכן, כדי להתקדם במשוואה הזאת, נבדוק אולי המשוואה הזאת, שהיא איננה לינארית ב-y, אולי אם נעשה ונהפוך הוא, נקבל שהיא כן לינארית ב-x. ולכן נשאל את עצמנו, האם המשוואה היא לינארית ב-x, סימן שאלה, סימן קריאה. והייתי אומר שזה היצירתיות עומדת פה למבחן שלנו, האם באמת נצליח והמשוואה תשתף איתנו פעולה. אז ניקח את המשוואה הזאת, ובמקום לכתוב y tag שווה dy ל-dx, נכתוב את ההופכי. x tag שווה של dx ל-dy. dx ל-dy. זה שווה, נהפוך את המשוואה הזאת מונה למכנה, נשנה קצת את הסדר, ונקבל שזה שווה ללן y מינוס x, אז אותו מכנה בעייתי עכשיו הופיע במונה, כבר התחלה טובה, חלקי y ln y. את זה נוכל עכשיו לכתוב בצורה 1 חלקי y עבור האיבר הראשון, שבו ln y מחלקים אותו ב-y ln y, מקבלים 1 חלקי y, והאיבר השני נשאר כמו שהוא, מינוס x חלקי ln y. ואם עכשיו אני כותב את מה שקיבלתי כאן בצורה יותר מסודרת, אני רואה שיש לי x tag פלוס 1 חלקי y ln y כפול x, זה האיבר הזה, סליחה, כאן y ln y, כן? 1 חלקי y ln y כפול x, האיבר הזה שעובר לאגף שמאל ומשנה צימנו ממינוס לפלוס, וזה שווה ל-1 חלקי y. וזוהי בדיוק משוואה לינארית ב-x. משוואה לינארית ב-x, וזה בדיוק מה שרצינו לבדוק אם זה ייתכן. ואכן, זאת משוואה לינארית ב-x, הסימן שאלה הפך לסימן קריאה, וזה אפשרי. אם זה ככה, כל מה שנשאר לנו לפתור אותה, כשאנחנו מזהים שהמקדם הזה יהיה עכשיו p של y, והמקדם הזה כאן יהיה q של y, ומפעילים את מכונת שלושת השלבים, ובואו נפתור.
בואו נפתור ביחד. השלב הראשון, אחד, יהיה I שווה אינטגרל על פי y dy. זה יהיה שווה לאינטגרל על, מה זה py? py אנחנו רואים כאן, זה 1 חלקי y לאן y, קצת מבלבל, אבל זה חלק מהמשחק, כאן כפול dy, זה שווה, אם אנחנו מסתכלים טוב ושולטים קצת באינטגרלים, אנחנו יודעים שהאינטגרל של הדבר הזה זה לאן של לאן y. למה לאן של לאן y? נבדוק ונגזור. אינטגרל של לאן זה 1 חלקי לאן, אוקיי? שמופיע כאן במחנה. והנגזרת הפנימית של לאן y זה 1 חלקי y, והוא נצמד אליו, ואז זה מסתדר שאכן זה האינטגרל על זה, וזה הנגזרת של זה, והכל טוב. אם לכך נוכל להמשיך ב-x הומוגני, x הומוגני שהוא שווה ל-e במינוס אותו i, שווה ל-e במינוס אותו לאן של לאן y. e במינוס לאן מבטלים אחד את השני, הלאן עולה למעלה, ולכן יש לנו כאן לאן y בחזקת מינוס 1, או בכתיבה אחרת, 1 חלקי לאן y. נעבור לשלב השני, שמערב את ה-q של המשוואה הזאת, אינטגרל על q y הפעם, כפול e ב-i, dy, שימו לב שהאינטגרלים הם על y ולא על x, כי הרי עשינו היפוך היוצרות, ונקבל שזה שווה ל-1 חלקי y, שזה qy, אינטגרל 1 חלקי y, כפול התוצאה שהייתה לנו מקודם של x הומוגני, שהיא lan y, אבל הפעם אנחנו מדברים על הפתרון e בחזקת i. e בחזקת i שווה ללן y. אוקיי? אז 1 חלקי y, כאן יש לנו lan y, כפול dy, ויודעי האינטגרלים יזהו מיד שתוצאת האינטגרל הזה זה lan y בריבוע חלקי 2. נבדוק, זה ריבוע, נבדוק מה הנגזרת של lan y בריבוע חלקי 2. אז קודם כל זה נגזרת של חזקה, אז 2 מ-2 מצטמצם וזה lan y, נמצא כאן, ואז הנגזרת הפנימית של lan y זה 1 חלקי y, לכן הכל בסדר. אנחנו יכולים לעבור לשלב השלישי. בשלב השלישי אנחנו כותבים ש-x שווה, קודם כל הפתרון ההומוגני שזה 1 חלקי lan y, זה 1 חלקי lan y, כפול סוגריים שמכילים בתוכם את תוצאת האינטגרל הלא הומוגני נקרא לו, יש לנו כאן lan y, כל זה בריבוע חלקי 2, פלוס קבוע אינטגרציה c, וזה אומר שאפשר לכתוב lan y באיבר הראשון חלקי 2, כי לאן בריבוע מצטמצם עם לאן, זה האיבר הראשון, ובאיבר השני אנחנו מקבלים c חלקי לאן y, קבוע שמיועד לתנאי ההתחלה, ואם כך יש לנו פתרון, ואפילו פתרון מפורש, פתרון מפורש עבור x, לא עבור y כמו שאנחנו רגילים, אבל עשינו היפוך היוצרות, ויש לנו פתרון מפורש עבור x, נכתוב כאן מפורש עבור x, עבור x של y, אבל אם נרצה לעבור לשיטה שקראנו לה שיטת הסתום האלגנטי, אוקיי? הפתרון הסתום האלגנטי שראינו בסרטון הקודם, אנחנו לא ניתן עדיפות לא ל-x ולא ל-y, אלא נכתוב כך, שני x, כפול lan y מינוס lan בריבוע y שווה ל-c. בכתיבה הזאת בעצם לא נתנו עדיפות לא ל-x ולא ל-y, אלא שניהם באותה נקרא לזה רמה, והם חלק מהקשר בין x ו-y, והם באגף שמאל, והקבוע באגף ימין
לשם צריך להגיע, או שם צריך להציב את תנאי התחלה. ובעצם כך פתרנו את המשוואה שהיא לא הייתה לינארית, אבל היא כן הייתה לינארית ב-X. עד כאן הדוגמה הראשונה. נעבור לדוגמה נוספת. דוגמה נוספת, 2. בדוגמה הזאת יש לפנינו סינוס y כפול y tag פלוס סינוס x כפול קוסינוס y שווה סינוס x. זוהי המשוואה. שאנחנו אמורים לפתור. כמובן שהמשוואה לא לינארית. אנחנו רואים שם את הסינוס והקוסינוס, מתקשים לראות משהו אחר, ולכן הסיבוך גדל, כי המשוואה היא לא לינארית, לא ב-X ולא ב-Y. זה אומר שבמצב העניינים הזה, אם אנחנו נרצה להפעיל את היצירתיות, נצטרך גם להפעיל את המיומנות שלנו. לא רק יצירתיות, אלא גם מיומנות. נקרא לזה מיומנות. ובזכות אותה מיומנות שנרכשת בעמל רב ובתרגילים, אנחנו נגיד שאנחנו מזהים מהניסיון שלנו, מזהים משהו מאוד מאוד מעניין. מסתכלים על המשוואה ואומרים, רגע, האיבר השמאלי סינוס y כפול y tag מצלצל לנו מוכר, סינוס y, y tag, נקצר את הדרך ונאמר שאנחנו יודעים לומר שקוסינוס של y, כל זה tag, הנגזרת של קוסינוס y, כאשר y עצמו הוא פונקציה של x, שווה למינוס סינוס y, בגלל שנגזרת של קוסינוס זה סינוס, אבל כל זה כפול הנגזרת הפנימית של y, שהיא עצמה פונקציה של x. אז אם ההבחנה הזאת, או המיומנות הזאת, אנחנו יכולים לבוא עכשיו ולנסות לראות האם יש איזשהו שינוי משתנים שמסתובב באזורים הללו של הסינוס והקוסינוס, שיוכל לעזור לנו ולהפוך את המשוואה הזאת ללינארית ולהפעיל את הפורמוליזם של לינארית. אם כך, נעשה את שינוי המשתנים. שינוי משתנים, מסודר. שינוי המשתנים שלנו יאמר שאנחנו נבנה פונקציה u של x, שהיא תהיה שווה לקוסינוס y. אני מזכיר ש-y עצמו הוא פונקציה של x, אז בעצם כשאנחנו כותבים קוסינוס y, זו בעצם פונקציה של x שנמצא בתוך y, ואז u tag, תמיד בשינוי משתנים צריך את הנגזרת, את הדיפרנציאל, מינוס סינוס y כפול y tag, כפי שהבחנו מלכתחילה, ובזכות זה יצאנו לדרך. ואם אנחנו עכשיו מסתכלים אם כך מה יש לנו במשוואה, אז יש לנו במשוואה איבר ראשון סינוס y, y tag, זה בדיוק מה? זה בדיוק u tag, מינוס, בואו נסתכל, אם אנחנו עושים את החשבון, במקום u אנחנו מציבים קוסינוס, אבל כיוון שאנחנו רוצים כאן שיהיה לנו מינוס, נעביר את המינוס לכאן, אז אנחנו מחשובים האלה מקבלים שהאיבר הבא סימנו מינוס סינוס x כפול u, ואז באיבר האחרון אנחנו לא נוגעים, כי הוא גם הוא סינוס x היה ונשאר, רק הוא בסימן מינוס בגלל החלפת הסימנים שעשינו כאן כתוצאה מהמינוס הזה, שרצינו שהמשוואה תיכתב באופן הזה. ואם כך המשוואה הזאת עכשיו שקיבלנו, בזכות המיומנות והרבה מזל שהמשוואה מוכנה להיות כזאת, קיבלנו משוואה שהיא לינארית ב-U. לינארית ב-U, וכמו שהיה לנו במקרה הקודם, נוכל לסמן V, אפילו לשים סימן קריאה. ועכשיו כל שנשאר לנו זה לפתור את המשוואה הזאת בשיטות המקובלות, שיטת שלושת השלבים. נתחיל עם שלב מספר 1. שלב מספר 1 אומר, נזהה את PX ו-QX. PX זה יהיה הדבר הזה בסימן מינוס כמובן. נשים אותו יחד עם המינוס שלו. וכאן כל הדבר הזה יהיה QX. ונוכל עכשיו לומר
שהשלב הראשון i שהוא שווה לאינטגרל על פי x dx שווה פשוט למינוס שיוצא החוצה אינטגרל פשוט על סינוס x dx שזה פשוט קוסינוס. ואז u הומוגני, פתרון המשוואה ההומוגנית של u, זה יהיה e במינוס i, ופה אין יותר מדי מה לשחק, e במינוס i שווה ל-e במינוס קוסינוס e. קצת לא נעים שקוסינוס מופיע באקספוננט למעלה, אבל זה מה יש. שלב מספר 2, נבצע את האינטגרל של qx, e בחזקת i dx, כדי להכניס למשחק את q, ונעשה את זה בזהירות, שווה לאינטגרל, מה זה qx? qx זה מינוס סינוס x, e ב-i זה בעצם e בחזקת פלוס e בחזקת קוסינוס x, אוקיי? e בחזקת קוסינוס x, כי כמו בדוגמה הקודמת, נוכל לכתוב כאן ככה לעזר, ש-e בחזקת i זה ה-e בפלוס קוסינוס x, פרוטוקול. נחזור לכאן, אז e ב-i זה e בחזקת קוסינוס x, כל זה dx. עכשיו, אינטגרל לא סימפטי, אבל גם פה אנחנו מפעילים את המיומנות שלנו, ואנחנו מזהים שבעצם מה כתוב פה? זה אינטגרל על מה? על הדיפרנציאל השלם, זוכרים מדיונים קודמים, דיפרנציאל השלם d של מה? של e בחזקת קוסינוס x. למה זה הדיפרנציאל השלם? מפני שלגזור את e בחזקת קוסינוס x, נגזרת של אקספוננט נשאר e בחזקת קוסינוס x, כפול הנגזרת הפנימית של קוסינוס, שזה מינוס סינוס, שזה נמצא כאן, ולכן בעצם מה שיש לנו כאן זה הדיפרנציאל של e בחזקת קוסינוס x, d ואינטגרל, דיפרנציאל ואינטגרל מבטלים זה את זה, ואנחנו נשארים פה עם e בחזקת קוסינוס x כתוצאת שלב 2, ואנחנו מגיעים לשלב 3 בפתרון, u שווה ל-e במינוס קוסינוס x, זה הפתרון ההומוגני, כפול הסוגריים, שבסוגריים יש לנו את התוצאה הזאת e בחזקת פלוס קוסינוס x, אבל יש לנו גם c, וכשאנחנו מפעילים את הסוגריים, הרי שבאיבר הראשון e בפלוס קוסינוס ו-e במינוס קוסינוס מבטלים זה את זה, אז באיבר הראשון יש לנו 1, מפני ש-e בפלוס קוסינוס ו-e במינוס קוסינוס מבטלים זה את זה, ובאיבר השני פלוס c כפול e במינוס קוסינוס x, כל זה התוצאה עבור u, אבל נזכור ש-u בא אחרי שינוי משתנים, ולכן עכשיו אנחנו צריכים לחזור ל-y, ולכן החזרה ל-y תתבצע באופן הבא, חזרה ל-y, נסתכל ונראה מה הקשר בין u לבין y, כתוב כאן, u שווה לקוסינוס y, ולכן זה שווה לקוסינוס y. אם כך, פתרנו את המשוואה, כיוון שמצאנו קשר בין קוסינוס x לקוסינוס y, או בין x לבין y. אם נרצה, נוכל לכתוב באופן מפורש את הפתרון באופן הבא. מפורש, לכתוב y שווה לארק קוסינוס של 1 פלוס c e במינוס קוסינוס x. אז יש לנו פה צורה מפורשת עבור y. כמובן שהיא לא הכי סימפטית, r קוסינוס, ויותר מזה גם הקבוע c, אנחנו רואים שיושב פה בתוך ארגומנט של r קוסינוס, מה שרק מדגיש את האי-לינאריות של המשוואה כולה. זה הצורה המפורשת. הצורה הסתומה בעצם לוקחת את כל ה-x'ים וה-y'ים לצד אחד, ונוכל לכתוב ש-e בחזקת קוסינוס x כפול קוסינוס y מינוס 1. לקחנו את כל ה-x וה-y'ים לאגף שמאל,
וזה שווה לקבוע C באגף ימין, לצורה הזאת קראנו צורה סתומה, פה זה לא הכי אלגנטי בגלל הקוסינוס X והקוסינוס Y, אבל אם נסכם, בעזרת משתנה U, שזיהינו שהוא משתנה מוצלח נאמר, הצלחנו לפתור את המשוואה, ובשלב האחרון U סיים את תפקידו ויצא מן התמונה, ומצאנו קשר ישיר בין X לבין Y. עד כאן שתי דוגמאות שממחישות שבפתרון של משוואות לינאריות, אנחנו צריכים להפעיל יצירתיות, מיומנות, הרבה מאוד ניסיון שמוביל לדברים הללו, כדי להשתמש בפורמליזם המאוד מאוד יעיל של פתרון משוואות לינאריות, ולקחת גם משוואה שהיא על פניו איננה לינארית ב-Y, ובכל זאת לשנות אותו כך שהיא תהיה לינארית במשהו, ולהפעיל את שיטת הפתרון. עד כאן להיום.